איזה דברים, יש לי בתיק הזה, זה לא כל האיפור שלי ולא כל הטיפור שלי, יש לי גם מכיר טיפור שלמים, אתם רוצים שאני אעשה על סרטון, אני אעשה. טוב, זה ערוץ חדש, פעם עשיתי ואז מחקתי את הסרטונים כי לא יצא כל כך טוב. אז קודם כל יש את הדורדורנט הזה, שאני מאוד אוהבת לשים אותו, שמתי אותו עכשיו, וגם שמתי עכשיו את הבושם הזה שאני מאוד אוהבת, זה בושם גם מנצנץ. שמתי את הקרם הזה, שזה תחליף מנצנץ לגוף ולידיים בניחוח מתקתק. זה נראה ככה, אי אפשר להשיג את זה ביחידות, זה מגיע מהתיק הזה, וכל דברים, ושמתי את הצמיד שהגיע מזה, שמתי שרשרת של דודה שלי הביאה לי. יש לי גם את הבושם הזה ששמתי אותו בחדר. שמתי עכשיו גם את המסקרה הזאתי, דודה שלי גם הביאה לי אותה. ושמתי את המסכה, מי שמכיר את המסכה הזאתי, שאנשים שמים עם סרום עם המסכה הזאת, אז אני שמה אותה. אני לא ממליצה עליהם, זה מגיע גם עם התיק. אני רציתי לקנות לי ביפו, ואז אני וחברה שלי ראינו שזה מגיע עם התיק, אז ויתרנו, אז קיבלנו את זה. אני משתמשת גם בזה, קונסר על העיניים, הוא ממש טוב. ונראה לי שזה, כן. ויש לי גם מראה כזאת שאני מדלקת עם אור, זה לילדים, זה מהר וזה. מקווה שנהייתם מהסרטון, אני כאן הייתי תשימו לב אליי, ביי.